שלום לכם. כדי להבין איך הופכים מדע לחדשות, צריך לדבר עם מי שעושות את זה בפועל. ולכן נמצאות איתנו רנן נצר, עיתונאית בשומרים, המרכז לתקשורת ודמוקרטיה, ובעברה כתבת ועורכת מוערכת בגלובס, ומאיטל יסעור בית אור, כתבת הבריאות המצוינת של ישראל היום. שתיהן מסקרות בריאות ומדע כחלק מעבודתן, אבל אופי העבודה שלהן מאוד שונה. מאיטל היא כתבת בריאות ותיקה שמסקרת באופן יומיומי ושוטף את כל אירועי הבריאות בארץ, ורצה אחרי האירועים בכל יום מחדש. ואילו רנן עוסקת בכתיבה מגזינית, שבוחרת להרחיב נושאים מסוימים ומקדישה ימים או אפילו שבועות לנושא אחד. שלום רנן, שלום מאיטל. היי. תודה שהצטרפתם אלינו. אז מאיטל, מבין כל החידושים, המאמרים, הגילויים, איך את מחליטה מה ייכנס בסופו של דבר לעיתון? אז נהוג לחשוב שיש איזשהם חוקים לדברים האלה, של חדש, חשוב, מעניין, אבל בעצם אין ממש חוקים. כלומר, אני יכולה לכתוב על טיפול בסטטינים מתוך הנחה שזה יעניין הרבה מהקוראים שלי, כי זו תרופה מאוד מאוד פופולרית, ואני יכולה לכתוב על טיפול מאוד נדיר ופורץ דרך למחלה מאוד נדירה, שיהיה מעניין בעצם פריצת הדרך שבו. יש בכל זאת כמה נושאים שתמיד יעניינו, למשל מחקרי פרדוקס, למשל מחקר על הרגל חיים שהוא לא בריא, ארוחה גדולה במיוחד בבוקר שיכולה להועיל לחולי סוכרת, דוגמה אמיתית ממחקר שהיה, או כל מיני מחקרים שהם מחקרי תזונה, למשל על שוקולד שפתאום מתגלה כבריא, זה דברים שתמיד יעניינו. ויש ערכים שהם מבחינתי מחקרים שמדברים למשל על הרגלי חיים כמו השמנה, תזונה או עישון, שהקורא יכול אולי לקחת מזה דברים, לשנות משהו בהרגלי החיים שלו, זה תמיד דברים שיעניינו אותי ואני אשמח לפרסם אותם. אוקיי, ורנן, אותם נושאים רלוונטיים גם בכתיבה מגזינית? אני חושבת שכן, גם במגזין, גם בתחקירים, בעצם הקריטריון הברור הוא מידע שחשוב להנגיש לציבור, חשוב לנו לחשוף אותו לציבור, שהציבור צריך לדעת אותו, ראוי שהוא ידע אותו. הרבה פעמים אלה בעצם חומרים ומידע שיש מי שדואג לכך שהציבור לא ידע אותו. Okay. בין אם זה עוולות מסוימות, חוסר צדק, בטח שחיתויות, שגם פה לתקשורת יש תפקיד מאוד מאוד חשוב. בכל מה שקשור למדע ובריאות מבחינתי אלה נושאים שכדאי שהציבור ידע יותר. למשל, כתבה שפרסמתי על טיפולי חמלה. אז מעבר לכותרת הבומבסטית, מה זה בכלל טיפולי חמלה? זה, רציתי בדיוק לשאול מה זה טיפולי חמלה. אני אשלח לך לינק לכתבה. האם זה בעיקר חמלה או בעיקר אינטרסים של חברות התרופות המסחריות? מי יכול להתקבל לטיפולים כאלה? מה זה אומר? האם באמת יש לו סיכוי להינצל בזכות אותו טיפול חמלה? זאת אומרת, מידע שהציבור בהחלט יכול לקבל מכלי התקשורת. עוד קריטריון חשוב הוא להסתמך על מקורות אמינים, מבוססים, מקצועיים, בוודאי במחקרים ובכל מה שקשור למדע. ועוד קריטריון מבחינתי הוא כל מה שקשור לסיפור אנושי מרגש, מה שנקרא. סיפור שהקוראים יכולים להתחבר אליו, אני יכולה בתור כתבת לחבר אותם אליו, דרך סיפור של התמודדות, הצלחה, אובדן, סיפור אישי מרגש, שזה תמיד עוזר לנו, הכתבים, לחבר את המדע לקהל. יש לי שאלה, איך אתם מתכוננות לדיווח או לרעיון? הרי שתכן לא עם רקע מדעי, וגם לא היה לכם רקע מדעי, ודאי שאי אפשר שיהיה לך את הרקע בכל התחומים. אז איך מתכוננים לכמה רעיונות כאלה, או כמה דיווחים כאלה מדי שבוע? כמה זמן אתן מקדישות? אני רוצה להגיד שכתבים מתכוננים בהחלט, עושים שיעורי בית. הם נדרשים לגשר בעצם על פערים די גדולים בכלום זמן, בין אם זה שעה, שעתיים, בין אם זה בתחקירים, אפשר גם לשבת לפעמים יומיים, שלושה ללמוד חומר. עדיין יחסית לכם החוקרים זה מעט זמן ללמוד חומר, אבל אנחנו עושים את זה, הכתבים הטובים, בשיא הרצינות. אני יכולה להגיד שאני לא מסתפקת בהודעה לעיתונות, מבחינתי זאת רק נקודת ההתחלה. אני קוראת את כל החומרים שאפשר לקרוא על אותו נושא מסוים, אותו מדען או קבוצת המחקר אליו הוא משתייך, אני קוראת על המתחרים שלו, על קבוצות אחרות, אם זאת חברה ציבורית, זה מצוין לנבור בדוח כספי של חברה, יש שם תמיד ממתקים והפתעות. אני לומדת על המתחרים, באיזה טריטוריה הוא עובד, מאוד מאוד חשוב גם לשים עין על מה קורה בחול באותו תחום. ואני קוראת וקוראת ואוספת מידע, לפעמים גם עושים שיחות רקע עם אנשים מהתחום, שיחות הכנה,
מאוד חשוב. אחר כך הדברים מתכנסים לרשימת שאלות שאני מכינה, שאולי זה נשמע טכני, אבל זה לא טכני, זה מאוד מאוד משפיע על הרעיון, וזה מאוד ניכר, גם אני חושבת, את מיד תרגישי עם הכתב שיושב איתך עשה שיעורי בית, וזה גם יהיה מאוד ניכר בתוצאה, בטקסט עצמו. מיטל, כשאני מקשיבה לרנן, נשמע שיש לה פריבילגיה להשקיע די הרבה זמן בהכנה. זאת אומרת, היא באמת יכולה לקרוא, ללמוד, לשוחח עם אנשים. אני מדמיינת שבעיתון יומי זה יותר קשה. אני יכולה רק באמת לקנא בהשקעה של רנן והיסודיות. צריך לקחת בחשבון שחוץ מהמחקר שאני רוצה לכתוב עליו, בדרך כלל יש לי באותו יום עוד כתבה אולי חדשותית, אולי משהו שקרה באחד מבתי החולים, אולי מהלך של משרד הבריאות. זה לא הבייבי היחיד שלי לאותו הזמן, ובאמת אני נעזרת הרבה בהודעה לעיתונות שהאוניברסיטה מוציאה. אני כן יבקש, וזה משהו שחשוב לי, הרבה פעמים אני מבקשת גם לקרוא את האבסטרקט, וכמובן עושה קצת גוגל, וכן נעזרת וקוראת, משתדלת, אם זה נושא שאני לא בטוחה מה אני רוצה, או מה, אם יש לי מספיק חומר, אני כן אקרא טיפה יותר. יש את צירוף המקרים לראשונה בישראל, או פעם ראשונה בארץ, שתמיד מקפיץ אותי לעשות איזשהו תחקיר בכל זאת טיפה יותר מעמיק, כי אני לא רוצה כמובן ליפול בדבר כזה, והדרך הכי פשוטה זה פשוט לדבר עם קולגה מבית חולים אחר, בדרך כלל הוא ישמח לשתף אם באמת זה משהו שנעשה רק בבית חולים אחד, או שיש עוד בתי חולים שהולכים לעשות את אותה פרוצדורה, והרבה פעמים גיליתי ככה שיש למשל איזושהי טכנולוגיה של צנתור לב או צנתור מוח, או איזושהי טכנולוגיה ייחודית שנכנסת לכל בתי החולים או לכמה בתי חולים, אבל באמת יש אחד שהוא אולי הראשון, אבל מיד אחרי כן זה ייכנס לעוד מקומות, אז זה באמת משהו שאני מנסה לברר בתחקיר כדי לא ליפול עם הדבר הזה. זה נורא מעניין, זה, אוקיי, אז גילית לנו דבר אחד שאת עושה, שבאמת, אם אומרים לראשונה בישראל, בוא נוודא שזה לא לראשונה, בעצם כולם קיבלו היום את אותו דבר. איזה עוד דברים ככה מקפיצים לך את הסקפטיות? בעיקר העניין הזה של הראשונה, אבל פשוט אם זה משהו שאני לא מבינה בו, אז אני אסתכל יותר. אם זה משהו שעטוף באמת ביותר מדי סופרלטיבים, או פריצת דרך, או טיפול ראשון מסוגו, אני כמובן יברר כדי באמת לשקף את המידע, ואם לא, אז לשים את זה בקונטקסט היותר מתאים. קונטקסט מתאים. יש לי שאלה, איך בעצם הגעת לסקר בריאות? זאת אומרת, הרקע שלך הוא במדעי המדינה, נכון? נכון, וגם התפקיד הראשון שעשיתי, היה תפקיד, התחלתי ככה מהתחתית ומהבייסיק, הייתי כתבת אזורית בבאר שבע, mm-hmm. סיכרתי מקרי רצח, סיכרתי את בית המשפט, סיכרתי הפגנות, mm-hmm. בחירות מקומיות, ובין כל הדברים האלה היה בית חולים סורוקה, והתחלתי לסקר mm-hmm. את הדברים שקורים בו. וככה מאוד, מאוד נדלקתי והתעניינתי, בהמשך עברתי למקומון אחר, שגם שם אפילו קיבלתי עוד טייטל של כתבת בריאות, והמשכתי לסקר לצד כל הדברים המקומיים גם את תחום הבריאות. ואז הגיע שלב שעליתי כיתה לתקשורת ארצית, ולמזלי התפנה התפקיד של כתבת בריאות באתר ויינט, זה היה בזמנו, ונכנסתי לתחום הזה שבעיניי הוא תחום ענק ומדהים, ואתה לא גומר ללמוד את מה שיש בו, ואתה מופתע לגלות דברים חדשים ויש בו התפתחויות. אז תחום מאוד מאוד מגוון, זה לא, אני לא יכולה לדמיין בכלל כתב שמסקר, אני לא יודעת מה, רק פלילים, וזה רצח אחרי רצח, אין להשוות. אולי שהתפתחויות, גם בתחום הזה יכול להיות. אני מנסה עכשיו כשמסקרים מדע ומסקרים בריאות, אז לפעמים זה באמת ממש פריצת דרך או חדשה בתחום המדע או הבריאות, אבל בדרך כלל זה על איך הם מתממשקים עם החברה, או איך הם פוגשים את החברה. אז איך מוחלטת התפנית הזאת? זאת אומרת, מתי את מחליטה שאוקיי, המחקר הזה לבד הוא מספיק חשוב שפשוט נכתוב עליו, ומתי אני צריכה לדבר על זה כחלק מהתופעה החברתית? כדי לפרסם את המדע עצמו, זה צריכה להיות תגלית או מחקר שמספיק באמת פורצי דרך, משפיעים על האנושות, נותנים תקווה מאוד גדולה בתחום מסוים, כדי שנפרסם את הדבר עצמו. אני חושבת שהחודש רק הייתה דוגמה לזה ב-FDA אישר תרופה ראשונה לאלצהיימר. זה אנחנו מדברים, אנחנו עכשיו באמצע 2021. כן, תרופה ראשונה, עדיין יש עוד דרך לעשות ועוד אישורים לקבל, אבל בהחלט
תגלית מדעית מרשימה מאוד, נותנת תקווה להרבה אנשים, ויכולנו לראות באמת את כל כלי התקשורת, הם מתנפלים על זה ומפרסמים את זה כמו שזה. ברוב המקרים המדע מגיע יחד עם איזושהי מעטפת נוספת, שזה מתקשר לנו לסיפור האנושי, או שאורזים את זה באיזושהי חבילה של תופעה גדולה יותר, למשל כתבה על, קראתי לה מדעי האישון. מה זה מדעי האישון? זה בעצם חברות, סטארט-אפים וגם קצת שרלטנים, שאומרים לך, בואי אלינו ואנחנו נאבחן איזה מחלות יש לך ואיזה הפרעות יש לך דרך העין שלך. שזה תחום שאם תתני לי הודעה לעיתונות מכל אחד מהסטארט-אפים, אני לא אוכל לעשות עם זה הרבה, זה ממש בחיתולים עדיין, זה ממש בתחילת הדרך. עדיין לפעמים אין, אפילו לא התחילו ניסויים. אבל אם אני ארוז את זה באיזושהי סיפור, מה שנקרא אצלנו כתבת רוחב, ולספר על תופעה, בואו תראו כמה מתרוצצים בעולם ועובדים אחרי כל מיני פתרונות אישונים, אז בהחלט אני יכולה להביא את זה ככה לקוראים. וזה אותה תופעה גם בעיתונות היומית? ואפילו ביתר סט, אני חושבת, כי אני חייבת לבוא עם איזושהי כותרת. אז אם התרופה כרגע אושרה על ידי FDA, אם התרופה הזאת בדיוק מגיעה לארץ, אם זה טיפול חדשני, אז תמיד יש לי תירוץ לכתוב על זה. יצא לי לכתוב למשל על הטיפולי קארטי, טיפולים מתקדמים לסרטן, שהם באמת, זה נושא מאוד מדעי ומאוד סבוך, אבל התירוץ במרכאות היה שהטיפולים האלה היו מועמדים לסל התרופות, בסופו של דבר גם נכנסו, והם תפסו את העין גם בגלל המחיר המאוד גבוה שלהם, וגם בגלל החדשנות הרבה שהם בעצם יכולים ממש להעלים תאי סרטן, אז הם לא עמדו, זה לא היה stand alone, לא כתבתי על ההתפתחות המדעית שקדמה לזה, אבל כן, ברגע שזה היה בשל והיה מועמד לסל התרופות, או הגיע לראשונה לישראל, או משהו כזה, אז היה לי בעצם את הסוג של תירוץ, בעצם להציע את זה לאורחים שלי ולקוראים שלי ולהנגיש את זה. אז נגיד באמת במקרה כזה שיש נגיד תרופה חדשה או סיכוי, או שמתווכחים אם להכניס או לא להכניס לסל התרופות תרופה חדשה, מה, האם בדרך כלל מסבירים מאיפה התרופה הזאת באה, מה היא עובדת, מה המנגנון שלה, או שמספיק לאנשים לדעת שהיא עוזרת במידה מסוימת למחלה X, וזה כל מה שהם רוצים לדעת? זה מורכב, כי הדיווחים על סל התרופות, את יודעת, לפעמים מגישים איזה 700 או 800 תרופות לסל, אבל הרבה פעמים את העין תופס באמת איזשהו טיפול שיכול להיות, שוב, קצת חוזר לשאלה הראשונה שלנו, אם יש חוקים או אין חוקים, זה יכול להיות טיפול למיגרנה ש... המון סובלים מזה, וזה יכול להיות טיפול למשהו מאוד נדיר, שיתפוס את העין בגלל מחיר ויעילות, ובאמת איזשהו סיפור אישי של ילד שצריך אותו. כן, יש לי לפעמים מקום להיכנס לדילמות שם, ולהגיד, זה טיפול שהוא מצד אחד מאוד יקר, מצד שני מאוד יעיל, וקצת לדבר על מנגנונים, למשל, הייתה תרופה, זה היה כבר לפני שנים, תרופת הארביטוקס שהוגשה לסל התרופות בזמנו, לפני הרבה שנים לסרטן המעי הגס. בהתחלה דיברו על תרופה שהיא מאוד, מאוד יעילה ומאוד יקרה, אבל הממצאים הם לא חד משמעיים, ושנה לאחר מכן כבר היו עדויות חדשות, ומצאו בעצם איזה שהם סמנים ביולוגיים למי זה יכול להועיל יותר. אז אלה נושאים באמת מדעיים אולי יותר כבדים, שאפשר כן לדבר עליהם במסגרת של סל התרופות, כי זה פוגש את זה בסוגיות של אם התרופה תיכנס או לא תיכנס, זה הופך להיות כמו איזשהו ריאליטי תרופות, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל משהו כזה. אז בעצם ברגע שיש לך וב לתלות עליו את הסיפור, את יכולה גם להסביר איך התרופה פועלת. נכון. יש לי שאלה כאן לשתיכן. בכל עיתון יש כתב כלכלי, ובהרבה מאוד עיתונים יש מוסף כלכלי, אנחנו רואים פריחה אפילו בעיתונות כלכלית בשנים האחרונות בארץ. וגם כתבים כלכליים שבאים בדרך כלל מתוך התחום, וגם המוספים הכלכליים, עוסקים בנושאים מאוד מסובכים, מאוד כמותניים, הרבה מעבר לאחוזים. זאת אומרת, אנחנו נראה שם לפעמים לא אולי מתמטיקה גבוהה, אבל מתמטיקה שלא כל הקוראים יכולים לעקוב אחריה. למה זה מצליח בכלכלה, אבל לא מצליח במדעים? איך זה שמדעים זה אין כתב מדעי בכל עיתון, ואין מוסף מדעי בכל עיתון? אני חושבת שקודם כל כלכלה זה כבר לא איזה משהו לאנשים מהתחום, אלא משהו שהוא הפך להיות ממש נחלת הכלל. ואם תסתכלי לתוך המדורים האלה, אני לא חושבת שלמדע יש מה לקנה בהם, כי הם הפכו להיות צרכנות ותיירות, והתוכן שם הוא עם הרבה מאוד יח"צ. וכמו שאני מכירה את עולם הפרמה והמדע, יכול להיות שאפשר עכשיו להוציא מוסף שלם ממומן, ויהיו הרבה גורמים שישמחו להכניס לשם
את התכנים שלהם. אבל אני לא חושבת שזה איזשהו תחום שהוא מאוד, זאת אומרת, את יכולה להסתכל על, על הנפח שזה מקבל ולהגיד, כן, אני רוצה כזה גם למדע או גם לבריאות, אבל כשאת יורדת לרזולוציות, אני לא בטוחה שזה האיכות של, של מה שאת רוצה להנגיש לקוראים שלך. אני כן יכולה לתת דוגמה למשהו שעשיתי בזמנו בעיתון, שלקחתי באמת משהו שראיתי בכלכלה, אמרתי, אני רוצה כזה גם לעצמי וגם לקוראים שלי. היה בזמנו איזשהו מדור כזה, איזה כפולת עמודים, שאלות ותשובות על הכסף שלך, איפה להשקיע את הכסף, אנשים שלחו שאלות, מומחי השקעות ענו להם, ובאתי לאורחים שלי ואמרתי, אם אנשים מתעניינים כל כך במה לעשות עם הכסף שלהם, תהיו בטוחים שהם מתעניינים לא פחות בשאלות שקשורות לבריאות שלהם, ואז באמת יזמתי ביחד עם האגודה למלחמה בסרטן, איזשהו קו פתוח כזה לשאלות בנושא הסרטן, זה קרה מספר פעמים באותה תקופה, ואולי באמת אפשר לחזור לזה, אני לא יודעת אם הפורמט הזה עוד מתאים לעכשיו, אבל זה הראה שאפשר באמת, שאנשים מתעניינים בבריאות לא פחות, ואפילו יותר ממה שהם מתעניינים בכסף שלהם. בהחלט, הגיוני. ומה את חושבת? את חושבת שיש, שכדאי ללמוד מאיך שמנגישים כלכלה? אני חושבת שכדאי ללמוד, יש הרבה מה ללמוד. אני חושבת שגם בתחום המדע, כמו שהנגישו את תחום המדע ומוספים כלכליים, הפכו להיות משהו מאוד פופולרי, נמצא בהרבה מאוד בתים. כך יכול להיות גם במדע. אני חושבת שמדע לא עושים בוואקום, זה לא משהו שהוא מתקיים רק במעבדה בטכניון או במכון ויצמן. אני חושבת שגם המטרה של מדענים וחוקרים היא לפרוץ את הגבולות. אני מאמינה שחוקרים לא עובדים בשביל המנחה שלהם או קבוצת המחקר שלהם, אלא בשביל האנושות ולטובת האנושות, ולכן הם גם צריכים את הפרסום הזה ואת הבמה הזאת. בניגוד למיטל, אני דווקא חושבת שזה לא כל כך נורא בעיניי, אם זה יגיע לכל מיני רמות כאלה, כמו צרכנות, כמו מה אנחנו יכולים לצרוך, מה אנחנו יכולים לעשות, ככל שזה יצא החוצה ממגדל השן, זה יותר טוב בעיניי. אני גם חושבת שהרבה פעמים חסר לנו את ההיבט של המדע, את ההיבט המדעי. למשל, יש נושא שמדובר עליו די הרבה, הזדקנות האוכלוסייה, איך אנחנו נסתדר מבחינה כלכלית, איך אנשים ידאגו לכך שהפנסיה שלהם תממן אותם עד סוף חייהם, מה הם יעשו בשעות הפנאי, מה נעשה עם רפואת הקשישים, איפה הם יגורו, כל זה מאוד מדובר ומדווח בתקשורת. לעומת זאת מדע, מה שנקרא מדעי הזקנה, איך יכול להיות שנגיע לגיל 150, זה פחות מדובר. מעניין. אז זה באמת פרויקט שפעם עשינו על מדעי הזקנה, לקחנו 5-6 חוקרים ישראלים, כמובן שזה קורה גם בחול, אבל רצינו לתת איזשהו זרקור לישראל, כל אחד, מה המנגנון שעליו הוא עובד ואותו הוא מפתח, כדי שאנשים יוכלו להזדקן בגיל הרבה יותר מאוחר. זאת אומרת, התקשורת היא הרבה פעמים הדרך, הפלטפורמה, להשלים לאנשים את המידע הזה שחסר להם, שקשה להם לקבל אותו מרופאת המשפחה, או מאחות בקופת חולים, או הם יכולים לשבת על האינטרנט, אבל לא בטוח, אנחנו לא יודעים דוקטור גוגל, אנחנו לא יודעים לאן הם יגיעו, ואני חושבת שיש למדע הרבה מה ללמוד מהכלכלה.